משטרת ישראל סיימה את פענוח אירוע השוד שאירע לפני כחודשיים בחגור. במהלך האירוע נכנסו מספר רעולי פנים לתוך ביתם של זוג קשישים, כאשר הם כופתים אותם בידיהם וסותמים את פיהם. הופעלה אלימות קשה כנגד השניים, ובמהלך האירוע נגנב כסף רב ותכשיטים. מיד עם קרות האירוע הוקם צוות חקירה מיוחד שהחל בחקירה סמויה של האירוע ובאיסוף ראיות כנגד החשודים. במהלך החקירה הסמויה נאספו ראיות שקשרו באופן ישיר את החשודים לביצוע המעשה. מחר בכוונת פרקליטות מחוז מרכז להגיש כתב אישום חמור כנגד החשודים ובקשה למעצר עד תום ההליכים המשפטיים כנגדם.